אוקיי, אז אנחנו מתחילים. נפתח בדברים של מנכ"לית האגודה לאזרח ותיק בבת ים, ענת ביטן, ומשם נמשיך. ערב טוב לכולם. מספר דברים בפתח זיכרון בסלון. כוח האומה הוא בזיכרונה. ציווי החיים לבנינו מחייב אותנו לסלול דרך אל העתיד ולעולם לא לשכוח את העבר. יום הזיכרון לשואה ולגבורה הוא אחד משני ימי הזיכרון המשמעותיים ביותר במדינת ישראל. יום זה מוקדש לזכר השואה שהמיטו על העם היהודי הנאצים ועוזריהם, והוא זכר למעשה גבורה ומעשה המרד בימים ההם. סיפור שואת העם היהודי הוא אחד מרגעי השפל בתולדות האנושות, וראוי לו כי ילמד מדור לדור. השואה ותודעתה הפכו לחלק בלתי נפרד מהזהות היהודית הישראלית והאנושית. השואה הייתה שורת מעשי רצח ורדיפות אנטישמיות מתוכננות ומאורגנות שבוצעו כנגד העם היהודי החל מעליית השלטון הנאצי בגרמניה בתחילת שנת 1933 ובמהלך מלחמת העולם השנייה ועד לקניית גרמניה בשנת 1945. פשעים אלו בוצעו על ידי גרמניה הנאצית בהנהגתו של אדולף היטלר, עוזריו הנאצים ובכל שטחי הכיבוש הנאצי. מספר הנרצחים היהודים בשואה וכתוצאה ישירה ממנה נאמד בכ6 מיליון. נפגשנו כאן היום במרכז יום השלושה באגודה לאזרח הוותיק בבת ים לקיים את המסורת והגדת לבנך במסגרת זיכרון בסלון. זיכרון בסלון היא מסורת ישראלית חדשה לציון יום הזיכרון לשואה ולגבורה. היא מעבירה את שרביט הזיכרון מטקסים ממלכתיים למפגשים אישיים, מפגשים משמעותיים ומרגשים המתקיימים מדי שנה באלפי סלונים ביתיים וגם אצלנו כאן בבית שלנו במרכז יום השלושה באגודה. בכל מפגש אנו למדים ומתעדים את הזוועות שהתרחשו, מתעדים את הסיפורים הבלתי יאמנו, המותירים בנו חוסר יציבות על התעללות בלתי אנושית בין אדם לאדם ביצר הרוע הבלתי נתפס. כיום, בתום 80 שנה לשואה, חיים במדינת ישראל כ-133,000 ניצולי שואה. כ-1,500 מהם פונו מבתיהם בעקבות מלחמת חרבות ברזל במתקפת השביעי באוקטובר. המתקפה הזו טלטלה קיומית המהדהדת עד קצה הנפש והעולם. זו עדות עגומה. היא העדות לכך כי השואה אינה רק אירוע היסטורי שחלף ואיננו, אלא שהיא הפכה לנקודת מוצא לאנטישמיות על כל גווניה. החמאס טבח, התעלל, רצח ודאג לסבל קיצוני בקורבנותיו היהודים טרם רציחתם וביצע בהם מעשי סדיזם נוראים, אנס נשים, חטף זקנים וילדים ללא הוריהם לשבי איום ונורא. אך חשוב מאוד לזכור ולא לשכוח, המציאות שונה. עם ישראל חי במדינת היהודים לנצח נצחים, עם צבא חכם, ואנו נמשיך להילחם כנגד כל גלי האנטישמיות והאויב המקיף את אדמותינו. נגן על עצמנו בכל כוחותינו העוצמתיים, כפי שאנו עושים מיום הקמת מדינתנו. היום, בשונה מהעבר, וזה לא אותו דבר, יש לנו את מדינת ישראל ואת צבא ההגנה לישראל, צבא שנלחם במערכה שעוד לא תמה על ביתנו הלאומי, בית של עצמאות ממלכתית לעולמים. את הבית הזה שום דבר לא יחריב. שורדי השואה מסמלים עבורנו את העוז, את הגבורה, את הנחישות ואת יכולתו של האדם לאסוף את השברים ולהתחיל הכל מבראשית. אתם אלו שמסמלים עבורנו את הניצחון המוחלט. נשלח מכאן את תנחומינו לכל משפחות השכול ונברך את חיילי צה"ל בחוסן ובהצלחה בכל משימה. נזכור לעולמים את זכר השואה,
אנו עם התקומה, עם ישראל חי. בשנת 1930 היו ברומניה, בגבולות רומניה הגדולה, שכללה את בוקוביניה, בסרביה, טרנסלבניה והקדלטור, 756,930 יהודים. 45,000 עד 60,000 יהודים נרצחו בקובובינה ובסרביה על ידי יחידות הצבא הגרמניות ורומניות. 105,000 עד 120,000 יהודים רומנים נספו, מתו כתוצאה מההגליה. שם הם נחשפו לתנאי קור, מזג אוויר קשה, הורעבו וחיו בתנאים סניטריים גרועים. השלטונות הרומנים רצחו 115,000 איש עד 180,000 יהודים. עוד כ-15,000 יהודים נרצחו בפרעות יאשי. פרט למספרים גדולים אלו, היו עוד רציחות בתחום הריגת, בפרעות דורוחוי, בטבח בקלץ ובפרעות בוקרשט. במקומות נוספים, אבל במספרים קטנים מאלפים. אני הזמנתי היום את חנה פלג, ניצולת שואה מרומניה, לדבר קצת על השואה שלה, ובהמשך אני אצרף אנשים נוספים. בואי חנה. לא צריך למחוא כפיים. אז אני קיימתי עם חנה כמה שיחות לפני המפגש הזה, אבל אני חושב שהדרך הטבעית זה לספר, לתת לך לספר, ותוך כדי זה נשאל שאלות, איפה השואה פגשה אותך. תתחילי ממש בתור ילדה, אני אתן לך את הרשות הדיבור, נשאל. אני בתור ילדה, בסדר, 100%, גם ככה ישמעו אותי, יש לי קול חזק. כשהגרמנים נכנסו לעיירה שלנו, היינו בעיירה, איך אומרים, בצפון רומניה. אז הייתי בת 6 שהם נכנסו. איך שהם נכנסו, קודם הלכו לעירייה, ולז'נדרמריה זה כמו המשטרה. הם נתנו שם את ההוראות לעירייה מה לעשות עם היהודים. אז באותו היום כבר אספו את כל הגברים מגיל 18, ביניהם כולל גם את אבי שהייתי הכל נשוי ואנחנו 5 ילדים, שלחו אותם למחנה עבודה ולא ידענו בכלל איך.
למחרת אספו את כל הנשים עם הילדים והסבתות, ולכל שתי משפחות נתנו עגלה אחד כדי לקחת כמה מטלטלים, ואת מי שמים על העגלות? את הסבתות. ואנחנו הילדים היינו צריכים ללכת ברגל, שגירשו אותנו בתור פליטים. ההליכה שלנו הייתה כמו מבת ים עד נתניה, וכל זה ברגל. בגשם, בקור, לא משנה, בשמש, שזה היה בהתחלת יוני, אז המזג האוויר באירופה כל הזמן משתנה. הגענו לשם, היינו בגטו פתוח, לא היה גם מקום, אז היו בכמה משפחות שקלטו אותנו, שהיו גם שם יהודים עוד שעוד לא הגיעו אליהם לזהו. היינו איזה חצי שנה שם. משם התחילו בעיירה שלנו, שהייתה קטנה, אבל היו 200 משפחות יהודיות, אז היא לא הייתה כל כך קטנה כמו שבמקומות אחרים של 10 או 20 או 30. בקיצור, אחרי תקופה מה, גירשו אותנו עוד פעם, לקחו אותנו עוד פעם, ולעגלות שהם נתנו לנו, אנחנו היינו צריכים לשלם. והמיסו אותנו עוד פעם, אותו דבר. הלכנו ברגל, איך אני אגיד? שאני יודעת את המרחקים בערך מהעיר לעיר. אפשר להגיד כמו בבת ים עד אחרי חדרה או כמעט עד חיפה. וכל זה, מתי אנחנו? כשהם החיילים רצו לנו לאכול משהו, אז יכולנו לשבת. אני זוכרת שלא יכולתי ללכת, אז כמעט נפלתי, אז בא הזנדן ונתן לי מכה עם הרובה פה בראש. לא חשוב שעשרות שנים עד שהגעתי ארצה שעשו לי הלחמה באוזן, אם אתם יודעים כולכם מה זה הלחמה, שכל הזמן רק נוזל של מוגלה וכל זה. משם גירשו אותנו עוד פעם לעיר אחרת, אמרתי לכם, כמו מבת ים עד אחרי חדרה. סוף סוף הגענו לשם, בכל מיני בתים, כמה שהיה כסף לאמא עוד יכלה עוד מרחה זהב וזהו, אבא לא היה, לעבודה לא היה, 5 ילדים, ועם סבתא אחד, קיבלה סרטן לצערנו, אז אמרו לזה שם אחר, לא משנה, היא התחילה לצוח מכאבים, לא היו תרופות, אם הייתה מחזיקה עוד האחיות שלי יותר, שלא תצרח, שיהיה שקט. היינו שם קודם כל בבית ספר, לא יכולתי ללכת, כל פעם זרקו אותנו ממקום למקום, ואחרי זה כבר לא נתנו ליהודים להיות בבתי ספר. היינו שם איזה 1.5 שנה, משם גירשו אותנו עוד פעם. גירשו אותנו לעיר בוקובינה. אני לא יודעת אם יש פה אומנים שיודעים איפה זה בוקובינה, אבל למה? היינו טרנספורט כדי לשלוח לטרנסניסטריה מהעיירה שלנו. אבל מה? בדרך שהתחלנו להגיע לשם, בבוקובינה איפה שהיינו, גירשו כבר את כל הילדים מזמן לגטאות. באושוויץ והכל, הייתה עיר רפאים, לא היה יהודי אחד באותו העיר. אז בא המלך קארול פה, אמר לגרמנים, יותר אתה לא מוציא את היהודים פה מרומניה. על ידי זה ניצלנו כבר שלא הגענו לאושוויץ. ולאט לאט אוכל לא היה. שהיינו לא נתנו ליהודים לצאת לקניות, רדנו בין 2 ל3 שעה אחד לצאת. אבל כבר לא היה, ולא היה גם כסף מאיפה לקנות. ובתור ילדים לא היה כבר נעליים איך ללכת, אז אני זוכרת, חתכו לי כל פעם עוד חתיכה שהאצבעות יצאו בחוץ. וככה זה עברנו 4 שנים עד ששחררו אותנו הרוסים. וסוף כל סוף אבי חזר הביתה אחרי 4 שנים. אתם יכולים לתאר לעצמכם באיזה מצב הוא חזר הביתה. שעבדו כמו פרח בכל המקומות איפה ששלחו אותם. ולאט לאט, איך שאומרים, התגברנו על כל הדברים האלו, שלא הייתה לנו ברירה אחרת. והיו הרבה משפחות שאמרו שיחזרו לעיירה שלנו.
כן, שהיינו 200 משפחות, אבל מה, הגרמנים הפציצו את העיירה. אז נשארו כמה בתים, אבל בכל אופן, אבי ואמי אמרו, לא, גדלנו שם, בוא נחזור לשם. אז אבי עוד נסע מאיפה שהיינו שם לבנות, עוד לתקן את הבית, ונרשמנו לבוא ארצה, אבל לא נתנו כל כך לבוא. חיכינו 4 שנים עד שב-51 הגענו לישראל. אתם יודעים, כמו שכולנו הגענו למעברה, ואמרנו תודה לאל שאנחנו פה, לא משנה כמה היינו 3 שנים במעברה, ויצאנו בכוחות עצמנו, לא חיכינו, ואתם מתארים שיהודי רומניה או מכל מקום היהודים לא עבדו בכבישים או בכל מבנה, אבל אבי ואחי עבדו בכבישים, אספנו לירה בלירה, איך שאומרים שאז היו לירות, ויצאנו בכוחות עצמנו, אפילו ביקשו לשלם את המיטות מהברזל. אז שילמנו, אבל לא באנו בטענות, ותודה לאל. ואחרי איזה כמעט שנה, אז הלכתי לצבא. אחרי הצבא, איך אומרים, התחתנתי, הבאתי 3 ילדים לתפארת, ונכדים, 7 נכדים, ו6 נינים, וכולם לימדתי אותם רק להסתכל קדימה. וגם עכשיו, מה אני אגיד לכם, המצב הוא לא כל כך טוב, אפילו שיש לי בן 61, 51, אחד היה 4 חודשים מהצבא שכל הזמן עושים מילואים, שהם אמרו, אם אבא עשה עד גיל 60 מילואים, למה שאנחנו לא נעשה? אז 4 חודשים אחד היה בצפון, 4 חודשים היה אחד בח'אן יונס, זה מהצפון ערב פסח, כבר קראו לו במצב 8 בחזרה, והוא נמצא שם. השני, אתם יודעים, בעזה מחכים כל רגע, גם עוד מחכה. רק מתפללים לטוב שאנחנו פה במדינת ישראל, שאין לנו מקום אחר. תבינו, אנחנו באף פעם אחד לא אמר שהוא רוצה לעזוב את המדינה, כמו שיש לו הילדים, לא הנכדים. כשאני הגעתי אליהם, הגענו לארץ, עד שהבאתי אתכם, ועד שהתאוששנו, אתם צריכים להישאר פה, והם קיבלו את זה ברצון. זה פחות או יותר, לא רוצה להרחיב לי יותר, וזהו, שנתן מקום לאנשים אחרים, אבל זה הסיפור שלי. דבר ראשון, אני רוצה לשאול אותך, באיזה גיל היית שהתחילה השואה? בגיל 6. בגיל 6. נולדתי בשנת 35, ב-41 הגיעו אלינו. ואת מתארת לי... 4 שנים שהסתובבתי ממקום למקום. זהו, זה מה שרציתי לשאול. רציתי לשאול איך ילדה בת 6 שורדת את כל ההליכות הממושכות ברגל, את כל המעבר מעיר לעיר, כל פעם מחדש למדוד ולמדוד, שלא לדבר על השנאה שהייתה מסביב. בוודאי. איך שורדים? הרצון, איך אומרים? כבר לא יכולתי ללכת, אז אחות אחד מיד שנייה, אחות שהיו יותר גדולות, אני הייתי הכי הקטנה בת 6. את לא שומעת, סליחה. אז סחבו אותי, וכמה שיכולתי, גם הלכתי לבד, ופה, איך אומרים, מתי סחבו אותי? שכל העיניים נתמות, ילדה בת 6. היינו בתלם, איך שרדו כולם. ולמעשה אתם מסתובבים מעיר לעיר שמגרשים אותנו בתור פליטים. כן. ולמעשה אני שואל את עצמי, ממה חייתם? ממה התפרנסתם? לא התפרנסנו, ממה שהיה, ממה שזהו, מכרנו עד הגוש האחרון. אתה יודע מה אני אגיד לך, שבאנו ארצה, לאמא כבר לא היה מה למכור, מה זה, לא זהב, לא... רצינו לקנות לשרשרת, היא לא רצתה לראות כל זהב. היא אומרת, זה הנה. אמרנו לה, אמא, אבל את כבר בישראל, מפה לא יגרשו אותנו, עד כדי כך היה. אפילו הטבעת נשואים כל מחר, שיהיה מה לאכול, ולא היה כאן תמיד. מה חנות עיסה מקמח תירס. ולפעמים אם היה תפוח אדמה, שמו את זה. את יכולה קצת להרחיב על התלאות שעבר אבא שלך? אבא שלי 4 שנים לא היה בבית, הוא גם לא סיפר מה שמענו.
רק אני יודעת, כשאבי ז"ל נפטר, פתאום בא איזה רב אצלי וזהו. הוא אומר, אתם לא מכירים אותי, אבל סבי ואבי תמיד אמרו שהודות לאבי הוא ניצל. שלב מזה מה אבי עשה, כל פעם היה גונב לחם ומים והיה מביא לרב לאכול. שהרב לא יאכל מכל זה. על ידי זה 4 שנים ככה החזיק את הרב שלנו. שהוא סיכן את עצמו, הרי מי שגונב איזה פרוסת לחם ממקום עבודה הוא איזה דין מוות, לא? יש הרבה סיפורים שכדי לספר מה שאנשים עברו בשואה זה ספרים וספרים, ואתה רואה כמה שאנשים מספרים וכמה שהכאב ישנו, עוד לא מספרים, עוד לא יודעים את הכל מה שעברו בשואה. ויש אנשים שעברו עוד יותר בראש. תספר קצת על אמא שלך. מה יש לספר לאמא שלי? שלא היה לה קל עם 5 ילדים וסבתא במשך 4 שנים. היא סיפרה לך? היא לא סיפרה, לא היה לה כוח גם לדבר. היא קודם כל דאגה לילדים. אחותי הכי גדולה הייתה בת 13 ו-12, אני הייתי הכי הקטנה, בת 6 התקלנו וזהו. אז אחד, איך אומרים, דאג לשני. אין מה לעשות. אלו החיים. לא סיפור, וגם אבא לא אמר, זה עבר, אני פה וזהו זה. מתי אנשים התחילו יותר לדבר על השואה? כשהתחילו לעשות שורשים בבתי ספר. אז התחילו הנכדים וכל זה לשאול. עד אז לא דיברו בכלל על השואה. כמה שזכור לי. יש איזשהו משהו שנחרט ככה בראש, משהו מאוד בולט שאת יכולה לזכור? תשמעי, זה מאוד הפריע, ילדה בת 6, 7, 8, שהיא לא הולכת לבית ספר. שלא נותנים, אז האחים, איך אומרים, אם מצאו משהו, אז ילמדו אותי, תרשמי את השם שלך, תקראי פה, תקראי שם, לאט לאט. ואחר כך, וגם לא גמרתי, שבכיתה י"א כבר הגעתי פה לארץ. אז ככה שאז התחלתי עוד עם מורים וכל זה כדי להתחיל ללמוד, שאי אפשר היה. ילדה בת 10 מתחילה, איך שאומרים, את הכיתה א'. איך נלחמים בכזאת מציאות? יש גם פריון? מגדלים דברים? שיהיה טוב? לא. לא, ממשיכים לפי התלם, ככה אני חושבת, על מה מרחקים. בוודאי שחושבים שאולי פעם יהיה טוב, אבל אתה נמצא במציאות כזאת שאתה לא יודע מה יהיה מחר. ומי הייתה הדמות שהכי תמכה בך פרט לאמא שלך, חוץ מאמא שלך? אחים, אחיות, כולם, אני הייתי הכי הקטנה, אז מי כדי לששע אותה או לדבר איתה יותר, שלא תשתמם וכל הדברים האלה. איך הם עזרו לך באמת? סתם כל מיני סיפורים, כל מיני זהו, איזה שיר שלמדו, ובכל זאת הם למדו בית ספר. אני עוד לא התחלתי אפילו בית ספר שהתחילה מלחמה, שהייתי עוד בגן. אז בזמנה התחילו בגיל 7 בבית ספר, ולא בגיל 6 כמו שמתחילים עכשיו, נכון? חנה, תודה רבה, תשארי לשבת. אני רוצה להזמין את שלי. בואי. שלי גם ניצולה ברומניה, לאט לאט. לאט לאט בסוף תגיעי. משם. יש הרבה לצורך. אתם מכירות? לא, אבל אתם מכירות מרומניה? לא. אוקיי. את מצפון רומניה, נכון? ואת מאיפה? מולדובה. טוב, אני
אנחנו ממשיכים, כן. אני הייתי תינוקת, רק נולדתי. אז אני לא, אבל סיפורי של אמא. אבא שלי הלך אצלנו לא היו, לא העביר אותנו בכנס מצריה, אבל היו מחנות עבודה. אבא שלי היה במחנה עבודה. הוא עבד מאוד קודם, היה בעיר שלנו. והיה כל יום הולך לעירייה, לא יודעת באיזה מקום, והיו שולחים אותם למקום הרגיל. יום אחד האיש אוסף, אמרו לו, אדון ברוך, היום אתה נשאר בבית ואני אגיד שאתה בעבודה, אבל אל תצא מהבית. אצלנו השירותים היה בחצר, אז אבא יצא לשירותים, ראה אותו שכן והלך להגיד למה השידה בזה הוא לא שם. באו הליגנאים, במקום משתפי עם הנאצים היו הליגנאים, ככה קראו להם. לא היה להם רובים, היו להם... שהם היו רומנים. רומנים, אבל ליגנאים. ליגנאים ירוקות ועם אגפיים, ובאו עם מלות. לא היה להם רובים, היה להם מלות. והביצו לאבא שלי על ידים, על יד הילדים. עד שעשו חתיכה חי, שאמא חשבה שכמובן. טוב, הוא נרפא ושלחו אותו לעבודה בתרגוז'יו. מה זה גוז'יו? עיר רחוקה. לא, והוא היה שם לא יודעת כמה זמן, לא זו, ואחר כך בסלטינה, ואבא שלי נורא חלה בקיבה, ואחרי שנה וחצי הוא נפטר. אמא שלי נשארה עם 7 ילדים. אני הייתי בת 1.5 שנה שאבא נפטר. ב-47 שני אחיות שלי באו לארץ. אנחנו חשבנו שעוד מעט אנחנו נבוא גם. וקיבלנו כל הזמן סירוב, ב-64 הגענו. ומה אמא שלך מספרת? יש לך סיפורים? אמא שלי, אחים שלי גם שלחו אותם לעבוד, היה לי אח בן 13, אני הכי קטנה. מכמה הם היו? 13, והיה לי אח בן 9. וגם שלחו אותו בחורף, אני אוהבת, בחורף לאסוף את השלג. ובקיץ כל מיני עבודות קשות לילדים היו. היו אוספים אותם ומבדידים אותם. רציתי לספר, היה עוד שם. הסבא שלי הלך, היה שעות מאוחדות, הנה הם יודעים. הסבא שלי היה בן אדם מאוד דתי, זקן כזה, והוא יצא ואיחר 10 דקות. תפס אותו לגונר מהזקן, תלש לו את הזקן והרביץ לו, והוא הגיע הביתה. ההשפלה, מה שהיה, זה היה משהו. וגם אחות שלי הייתה בת 13, יצאה לעיר. ולכל היהודים היה את הטלאי הזה שכתוב ז'ודת. אז ראו שהיא יהודייה, ולגדר אחד תפס אותה בצנבה, ירק על המגף, שדווקא תנקי לי את ועוד פעם, עד שתלש לה מסכנה את וככה יש המון סיפורים, לא רוצה להחזיק או לספר. תספרי, בשביל זה אנחנו... לא, יש המון דברים. אמא שלי מאוד סבלה, היה לה 7 ילדים, אני הייתי תינוקת, ולא היה מה לאכול. אמא שלי הניקה אותי עד גיל 2 בגלל שלא היה לי מה לתת לה לאכול. והיא מספרת שבשביל 100 גרם סולת היו נותנים לי. הייתה רוצה ללכת לבד, לא, היו רוצים להביא אותי. שניתם, אז בזה הייתה צריכה בשביל 100 גרם, אבל לא היה לה חלב, עם מה לעשות את אז מים. ואם רצתה לשתות, לא רוצה להחזיק את האנשים, את הקפה, הייתה חותכת סוכריה ל4, ועם רבע הסוכריה היו שותים את ואם נפל לנו פירור על השולחן של לחם, עם הלשון היינו מלקקים, לא להפסיד את לך תספר למישהו.
טוב, יש הרבה סיפורים, אני רוצה לתת לך. איך באמת היה המאבק הזה להישרדות, להשיג מזון? יכולה לספר על זה? מה זה מזון? ליהודים היה מאוד קשה, קודם כל היה עוצר. ואחרי שכולם, כל הגויים קמו, נתנו ליהודים ללכת לקנות. מה היה נשאר? והיו אמא שלחו אותי לקנות 100 גרם שמן. היה 100 גרם סוכר. זה היה, ומה עשו? במקום לחם היה ממלא תירס. הייתה פותחת מחוץ ונותנת לכל אחד חתיכה. תראה, אם היה נותן לנו, הייתה עושה בצל, קצוץ, עם קצת רוטב, היה לנו מדל. לא היה מה לאכול, היה, אנחנו ילדים, אני גרתי איך אומרים, גרנו כמו שזה יקרה על הרי. אז היינו עולים והיינו אוכלים, שמים פה את כל הפירות, וזה משהו חם. פירות יער, לשתות מים, היינו שותים מהברת, לא היה מים בבית, היינו סוחבים עם דלים מרחוק. תראה, היו דברים מאוד קשים, מה אני אגיד לך? ללבוש, לי אף פעם לא קנו בגד חדש. מה שנשאר עם אחותי, היה לי פוטלאי, זה מה שהיה. מישהו רוצה לשאול שאלה? מירב תעבור, מי שרוצה ירים את היד ונאפשר לשאול. אני ואי? כן, אבא שלי, לא זהו, אבא שלי, אנחנו היינו בפטרוננס, ואבא שלי, זכרונו לברכה, אחרי המלחמה, הוא נסע למקום שלו גלץ, כי חשב שהוא יחפש שם עבודה, ובגלל המחלה, מה שהיה לו, הוא נפטר, אפילו לא קברנו אותו, ואף אחד לא היה בהלוויה שלו. והוא אמר, למי לרקוד לחתונה ומי שיבכה אותי, אף אחד לא יכול לדבר. לי יש זיכרון מסבא שלי שהיה מספר לנו שהם יצאו גם כן לאיזה הליכה שהיה טורקיה. הוא אמר שהלכו אבל היו גם תינוקות, לא היה להם מים בשביל לתת. הורידו את הנעל וחיכו שאיזה תינוק יעשה פיפי בשביל לתת לתינוק הזה בשביל לשתות בתור מים. הוא היה מספר לנו הרבה, ואבא שלי גם היה בצבא, הוא הלך המפקד אמר לו, לקחו את היהודים לערים, לך תביא מים עם לא חמור השני, איך קוראים לו? פלק, פרה? הוא אמר למפקד, יורד שלט רוח, אחד ילם, יהודי מלוכלך, נתן לו ביתה, גלגל אותו מההר, גם כן היה נכה. גם בטורקיה, לקחו לנו את כל הריכוש, אני הייתי גם כן ילדה קטנה, אבל אני זוכרת קצת. תודה רבה. עוד שאלות שרוצים לשאול? את שלי? את פני? כן, זה מרגש מאוד. עוד שאלות שמישהו רוצה לשאול אותן? אוקיי. יש פה עוד אנשים מרומניה? כן, את מרומניה? דקה. אני נולדתי אחרי ב-46. כן. שימי את הרמקול ליד הפה. כשנגמרה המלחמה ב-45, הם חזרו לטורקוי, לעיר שהמלוכה, ב-45 נגמרה המלחמה, ומיד התחתנו. איפה הם היו בזמן המלחמה? באוקראינה. באוקראינה. אבא שלי סיפר שהוא עבד עם כל האנשים החזקים שהיינו לקנות
את הגשר לדנובה. כן. וכמובן עבודות כפייה, והוא היה גונד לחם, והוא גילה איפה המאפייה, והוא היה מביא ורק ומביא לאנשים ולילדים שהתחברו. ולאמא שלי ואחותה והסבתא, האמא שלי, היא ושתי הבנות שלה, מצאו מקלט במשפחה אוקראינית, שמחזיקו אותם בבית תמורת עבודה שנתנו להם עבדו בספירה. כן. שתנו להם הכל, מטעים, כלים, עד סוף המלחמה, וככה הם שרדו. כשנגמרה המלחמה, אז כולם חזרו לרומניה, ב-45 שהגיעו, ההורים שלי התחתנו, ואני נולדתי ב-46. ואני זוכרת, בתור ילדה, עד גיל 5 הייתי ברומניה, וחיכינו לפספורט הזה, לצאת משם לבוא לישראל. ב-51 הגענו לארץ. הגעתי ישר לגן ילדים, במעברה בכפר אנה. שלחו אותנו לצפון, אבא שלי לא רצה להישאר שם עם גבול סוריה, אז היה תקופה של הפדאיונים, וחפרו תעלות, ושהיו הפצות, והתחבנו בתוך התעלה שקרוב לצריף, זה היה פחונים, ליד קריית שמונה. אנחנו נעשה סוג של אתנחתא ואני אזמין פה כמה אנשים ניצולי שואה להדליק נר, בסדר? ומכבד אותנו איציק דריקס בנוכחותו, ברוך הבא. אני רוצה להזמין את ניצה בן בסט, ניצולת שואה מבולגריה. אני רוצה להזמין את אורשטיין רינה, ניצולת שואה מפולין. אני רוצה להזמין את ז'וז'ו טרינה, ניצולת שואה ממרוקו. אני רוצה להזמין את לוי אסתר, ניצולת שואה מבולגריה. אני רוצה להזמין את שאושל הניה, ניצולת שואה מרומניה. אני רוצה להזמין את סמוך הסועד, ניצולת שואה מעיראק.
אנחנו השנה מדליקים עוד נר אחד לזכר קורבנות 7 באוקטובר. אני רוצה להזמין את פני לוליביה, ניצולת שואה. בואי. פני? דני, נעשה אתנחתה מוזיקלית, שיר הבא. שואת יהודי בולגריה התרחשה בין השנים 1939 ל-1944 בממלכת בולגריה. במהלך השואה ובמלחמת העולם השנייה שאורגנה על ידי ממשלת גרמניה הנאצית ובהעלות בריתה של בוריס השלישי מלך בולגריה וראש הממשלה בוגדן פילוב. רדיפת יהודי בולגריה החלה בשנת 1939 והתגברה בתחילתה של 1941 והגיעה לשיאה בגירוש יהודים מבולגריה למחנות הריכוז הגרמניים במרץ 1943. רובם של 11,343 היהודים שחיו בשטחי יוגוסלביה הכבושים בבולגריה גורשו על ידי שלטונות בולגריה ונשלחו דרך בולגריה בעיקר אל מחנה טרבלינקה שבפולין. אישי ציבור בולגרים מחו נגד גירוש היהודים, ביניהם הכנסייה האורתודוקסית הבולגרית ומספר בישופים וחברי פרלמנט, וניסו לשכנע את בוריס השלישי מלך בולגריה לעצור את הגירוש, והצליחו חלקית למנוע זאת במרץ 1943. היהודים האלו לא גורשו, רכושם הוחרם והם הועברו לרשות המדינה, וכל הגברים היהודיים בגילי 20 עד 40 נשלחו לגדודי עבודות כפייה עד ספטמבר 1944. האירועים שמנעו את הגירוש למחנות ההשמדה של כ-48,000 יהודי בולגריה באביב 1943 מכונים הצלתם החלקית של יהודי בולגריה.
אני רוצה להזמין את בתיה אמיר, ניצולת שואה מפולקריה. סליחה? אמנון? אפשר להוסיף משהו קטן על יהדות רומניה? בוודאי, זה דיון פתוח, כן. את רוצה מיקרופון? אם לא ישמעו אותי. כן, רגע, אז אנחנו נארגן לך מיקרופון. איפה המיקרופון השני? הנה, מגיע אלייך. שומעים? כן, שומעים. אימא שלי הייתה גם מרומניה, מבוקובינה, והייתה בטרנסניסטריה. רק תקרבי את המיקרופון לפה. אימא שלי הייתה בטרנסניסטריה. היא פחות סיפרה. אבל הייתה לי דודה שניסתה לשלוח את הילדים שלה באוניית מפקורה בשנת 44 לארץ. לא יודעים הרבה על האונייה הזאת לצערי. היא שלחה בת ובן והאונייה הופצצה. 9 אנשים הצליחו לצאת, לשחות, שאחת מהם הייתה בחודש התשיעי. שאלו אותי איך הצלחתי, אמרה הייתי שחיינית. אחר כך היו 3 אוניות, מפקורה, בוקו ומורינה. הם הצליחו, הילדים של דודה שלי לא. אחר כך היא הצליחה לבוא לארץ ב-49, הם עברו אחר כך לאיטליה, עבדו במסעדה, ואז באו סוכנים והם עלו לארץ. היא לא הלכה לים יותר בחיים, כי אמרה איבדתי את הילדים שלי ביום. תודה רבה ששיתפת. אוקיי, אנחנו ממשיכים. בתיה אמיר הצטרפה למרכז היום יחסית לא מזמן. כן. אוקיי, בסדר. אנחנו ממשיכים עם בתיה. בתיה, איפה השואה פוגשת אותך? קודם כל אני רוצה לומר שאת החלק ההיסטורי אתה נתת. כמה ואיך. ואני לא רוצה לחזור על דברי חנה, כי יש לי הרגשה שממש העתיקו מדינה ממדינה. זאת אומרת, את מה שהיא אמרה גם אצלנו. אני הייתי ילדה קטנה, נולדתי ב-41, ואבא נלקח ישר למחנות כפייה. אמא שלי נשארה מבית שהוא מלא בעלי חיים ועצים והכל. פשוט הגענו לאן חנה סיפרה. הם דאגו שאנחנו נהיה בערים ליד תחנות הרכבת, כי משם לא הייתה בעיה, אף אחד לא ראה, אף אחד לא שמע, לקחו וזהו. אני זוכרת שכשהגעתי הוריי לא דיברו, ומאוד רציתי להבין למה אני לא זוכרת כלום, כי לא דיברו ולא שאלו. ובירושלים עשו כנס לניצולי שואה שפתאום לא זוכרים שום דבר. ועשו לנו תרגיל, כי יש משפט מאוד מדויק, הגוף לא שוכח, גם עם המוח, העלים את זה, ואז עלו לי תחושות מאוד קשות. כל הכאבים שהיו לי באזור המותניים, לא היו להם הסברים, כי מבחינה רפואית הכל בסדר. מתברר שכמו שאת אמרתי בגלות, היא החזיקה אותי כאן, ככה היא רצה, ככה היא ניסתה להציל את עצמה, כל הפצצה, כי הפציצו לא רק האויבים, אלא גם הרוסים. אני רוצה להסביר משהו, אולי לא הבנתם. היא אמרה שאימא שלה החזיקה אותה כל הזמן ככה ורצה איתה. היא פשוט חבקה אותה כל הזמן בצורה הזאת, דבר שיצר אצלה כאבים באזור הזה. אני חושב שהמילה אימא קצת התפספסה. ואז לאט לאט החלו אחר התחושות, התחלתי קצת להתעניין, קצת לשאול, ואז התמונה נפרסה לפניי. וראיתי 3 גורמים חשובים. אחד, איפה הייתה המולדת שלי?
המולדת שאהבנו, שהשתתפנו, שלקחנו חלק. מה קרה למשפחה שלי? כל המשפחה שלי התפרקה, ומה קרה לי? אז על המולדת אני לא כל כך סולחת. אני לא סולחת מפני שאנחנו היינו גורם חיובי, לא היינו נבדלים, היינו חלק מהעם, אהבנו את העם, אהבנו עד היום. לאן הבולגרים נוסעים? בולגריה, זה ברור. ולא הבנתי איך היא יכלה לשנות את פניה ולהכניס את כל החוקים שלא שייכים. למדתי להעריך, כמו שאמר אמנון, את הכנסייה האורתודוקסית, לא הכנסייה הנוצרית הרגילה, שעשתה ממש שכבו על המסילה ואמרו שהם לא ייתנו לאנשי פלובדיב לצאת. גם לא כל כך אהבתי מה שעשתה ממשלת בולגריה. לאט לאט היא ניסתה לייפות את הכל, ופתאום כולם אומרים כן, הממשלה עזרה והמלך עזר. אני מבינה למען יחסים דיפלומטיים, אוקיי, אבל לא למרוח ולהעלים. ולמזלנו ישנם חוקרים בולגרים שמתעסקים היום, לאט לאט מנציחים, כי באמת אסור לשכוח. והכי חשוב, האנשים במדינה שאתה חי, אם יש להם יחס חיובי אליך, יש לך סיכוי להינצל. לאן זה סחב אותי? הוריי לא התאוששו. עלו לארץ, אבל חיו בעוני. אני מנציחה את זה, אני כותבת סיפורת ושירה, אני שייכת לאגודת הסופרים והמשוררים, ולאט לאט אני מנציחה לפחות את החלקים שאני זוכרת כאן. החלק השני, זה הפך אותי לאישה רגישה, אישה עם תחושות לפעמים בדאון, ואני לא יודעת אפילו למה, אבל כנראה החששות והניתוק וכל אירוע שהוא אירוע מזעזע בארץ עובר עליי קשה יותר. זאת אומרת שלא תמיד סימנים גופניים נשארים בניצולי שואה, לפעמים גורמים נפשיים ואסור להתעלם מהם. הבאתי דפים אחר כך שישארו מתוך שיר שקראתי לו זוכרת. הוא הולחן בחולון בבית שטיינברג, ונשארו לי כמה עותקים, מי שרוצה לעיין. מצאתי גם תמונה לפני שעלינו, שלי ושל אמא שלי. כאן כבר נכנסו הקומוניסטים לה, כמו שהגיעו הגרמנים, הם היו הגורם אחר כך שקבע את חיינו, לאן נלך, באיזה מצד נצעד, כך שתמיד יש מישהו שתופס את המקום. נכון. היו הרבה יהודים שפשוט נדחפו מהמרפסות באוניברסיטאות כדי לא להשמיע את כולם. ואי אפשר, נכון, אסור, בוא נאמר, לאבד ייאוש, אבל אני אקרא קטע קטן לזכר אבא שלי, קראתי לו איש של בכי. ברחובות האפורים של יפו, בצל מרפסות נוטפות כניסה, לצד בתים עצובים שאף הפתיח נטש אותם, מסתתר לו אי, פינה עלומה שאין סממן חיצוני בולט המעיד על קיומה, דלת זכוכית מוכתמת מעט, שומר סף עייף מכוון את הקשישים הממתינים לתורם, ושולחנות צפופים עטופים במפות ארוגות באדום מהבלקן לצד כלי קרמיקה. בלי שפות הידד באוויר של המסעדה, המבטא הבולגרי התנגן
וניצח על מיטב נגניו הקולינריים. מוסקה, בניצה, ביורק, קציצות פרסה, הכל בטעם אניס. אי צבעוני המנסה לשמר את האתמול הבולגרי. מטבח של אמא, זרעי ילדות המסרבים ליבול. החגיגה הייתה בעיצומה. הבצק חרק בפריחות ונמס בפה. משקה הערק הריחני שמעלתי במים קרים הפך לבן כחלב. חמימות פשטה בגרוני. גלי הצחוק והשמחה של היושבים דבקו בי. התחלתי לנוע. שנייה פה לעצור אותה? אני אקרא רק את הסוף. הסיפור עוסק בזה, ראיתי את אבא, רק כשהוא שותה טיפת הערק, פתאום הוא מתחיל לשיר שירים שהוא שכח מהמולדת הישנה. כילדה מאוד לא אהבתי את זה, אבל בחיי עברתי מספיק אסונות, ורק כשאני שתיתי, כשאני התנהגתי, פתאום התחלתי להבין אותו. הסיפור נגמר כשהקטרגים למעלה בשמיים אמרו לו, תסתכל, הבת שלך, זאת שקטרגה עליך, תסתכל עליה. ואבא אמר להם, תניחו לה, היא משלנו. ומשלנו הוא רב משמעות, זאת אומרת, להיות יהודי, להיות בתנאים קשים, לא לשפוט, לא לשפוט, כי אף אחד לא יודע מתי הוא יגיע למצב הזה. בתיה, יש עוד זיכרונות שסיפרו לך מבית אמא? אני לא רוצה לחזור מפני שיש את הרגשה שהסיפורים שלך ושלה היו סיפורים כאילו שנלקחו מבולגריה. דבר אחד הציל אותי, תמיד הייתי בעלת דמיון, והאנשים שמתו, אלה בעיקר נשים צעירות, הלבישו אותם כקלות והם הלכו ברחובות ללוות אותם. ואז צעקתי בשמחה לאמא, אמא, היפהפייה הנרדמת הגיעה לדופניצה. אמא חייכה, אבל כל אלה שעברו היו נשים מתות שפשוט לקחו אותם לבית הקברות. אז דמיון של ילדים עוזר קצת להתרחק מהאסון, ואנחנו צריכים לתמוך, לא להבהיל, אבל יחד עם זה לפתח, ולי זה עזר, אני כותבת עד היום. יש אנשים שרוצים לשאול שאלות? אני רוצה להוציא משהו. כן. בהקשר לזה שהלבישו את הנשים הצעירות בגדים יפים וזהו, רק אצל הנוצרים, זה לא אצל היהודים. אני יודעת, אבל גם הם נהרגו בהפצצות שהיו משני הצדדים. את צודקת. אני כילדה לא יכולתי להבחין יהודים או לא יהודים, אבל התמונה גרמה לי לפתח את הדמיון של ילדה. ועוד דבר, אני מתכוונת שבזכות המלך ובזכות הממשלה ניצלתם הרבה יותר של הרומניה. זה אחד הדברים הלא... אוקיי, תראו. את יודעת מה זה היה ביד? זה טוב. אני רוצה לשתף לך משהו באופן אישי. סבא שלי עלה מבולגריה, גם כן. והוא גר בפלובדיב, קראו לעיר פלובדיב. והיו שם הרבה מאוד יהודים. והיה לו בית חרושת לסבון. בית סבון וטלק. וגירשו את אותו ואת אמא שלי ואת אחיותיה לגטו. והם ניצלו בזכות דבר אחד. הסבא שלי תמיד התייחס לאנשים באופן מאוד מאוד אנושי ומאוד מאוד חם, והוא גם ככה התייחס לפועלים שלו בבית החרושת.
ושלקחו את סבא שלי במשפחה לגטו, אז הפועלים אמרו שהם לא יכולים להפעיל את בית החרושת, כי הם לא יכולים לעשות את זה בלי המנהל של בית החרושת. והגרמנים שהיו צריכים סבון, והיו צריכים טלק, והיו צריכים מוצרים נוספים שהוא ייצר, נאלצו להחזיר אותו ולהוציא את המשפחה של סבא שלי ואימא שלי ואחיותיה בחזרה מהגטו, כדי שהמפעל הזה יעבוד שוב פעם. וככה הם ניצלו, כי אחרת הסוף היה מר, ואולי גם אני לא הייתי עומד פה. אז ככה שהמרחק בין חיים ומוות היה מאוד מאוד דק. והגורל התהפך בשניות, בלי שהייתה לך שליטה עליו. וסך הכל עברו 80 שנה, זה לא הרבה. 80 שנה בראי ההיסטוריה, זה זמן קצר מאוד. ואנחנו פה, ואנחנו נמשיך להיות פה, למרות השנאה שרופצת סביבנו למכביר. אני רוצה להזמין אתכם לשירת התקווה. כן, עוד מישהו רוצה להוסיף בשמחה. רגע, אני רוצה רגע לתת לך מיקרופון. רק תקרבי אותו לפה. תקרבי לפה. אני רוצה לדבר על יהודי מרוקו. לא מזכירים אותם כי הם לא היו במחנות. לנו היה מזל שהגרמנים הגיעו למרוקו, הם הלכו למלך. את רוצה לבוא לפה ולהשתמש ברמקול הזה, הוא יותר טוב. בואי. הם לא שומעים, בואי. בואי, את יכולה לשבת, לעמוד. אני מדברת שהגענו למרוקו בקזבלנקה, אני גרתי בקזבלנקה. יהודי אלג'יריה וטוניסיה היו כן במחנות. אנחנו ניצלנו בנס. הגרמנים באו למלך וביקשו רשימה של היהודים. הוא אמר להם, אין כאן יהודים, יש כאן מרוקאים. ואם אתם רוצים לקחת יהודים, תיקחו אותי ראשון. ובאותו לילה הייתה הפגזה של האמריקאים, בדיוק נכנסו לקזבלנקה והפגיזו. ואני זוכרת, הייתי ילדה וירדנו למרתף, בדיוק כמו שכאן הרגשנו עכשיו, שרצנו למקלט. בדיוק זה היה אותו דבר, רצנו למקלטים, היינו כל הלילה במקלט, כל הלילה הפגזה, ובמרוקו, ולמחרת בבוקר האמריקאים עשו מצעד כזה לתוך העיר, ועברו, נתנו מסטיקים לילדים, נתנו שוקולדים, וזהו, כך שאנחנו ניצלנו ממחנות. אבל עדיין סבלנו, היה מחסור של... חבר'ה, אנחנו רוצים לשמוע כל אחד, כן. כבר אז האמריקאים הצילו אותנו. נגמר המלחמה.
יש עוד מישהו שרוצה להוסיף משהו? אוקיי. איציק, אתה רוצה להגיד כמה מילים? רגע, כמה מילים, דקה. אני חושב שנאמר פה הכל. קודם כל אני מברך על היוזמה, יוזמה מבורכת של ההנהלה, שבראשותה של ענת, אמנון וכל הצוות הזה. אני חושב שהיוזמה הזו... אני אתן לו רמקול, בטח. שלום. אני חושב שקודם כל אני מברך את ההנהלה בראשותה של ענת, אמנון, איילה, כל הצוות שעושה עבודה מדהימה. המסורת הזו חייבת להימשך, חייבים להעביר את זה מדור לדור, לטווח הארוך. 7/10, כל אחד סיפר סיפור על 7/10. שכנים שלנו, 5 חבר'ה, היו באירוע. גורל, אפרופו גורל, האמא התקשרה ליום שישי בצהריים לאחד הילדים מתוך 5, אמרה להם בואו הביתה, תעשו קידוש, אל תישארו בנובה. לא רוצים, כן רוצים, לא רוצים, בסוף מתוך 5 חזרו 3. 3 עשו קידוש עם המשפחה, 2 נטבחו באותו טבח, נרצחו. זה אפרופו גורל. נכון. זהו, אז אני חושב שאתם הקמתם את המדינה שלנו, ולכן ראוי הכבוד הכי גדול, ואני מאחל לכם באמת רק בריאות ורפואה שלמה, לא צריך שום דבר יותר מזה. אנחנו נסיים בשירת התקווה, כולם בבקשה לעמוד. לכל מי שנתן חלק בטקס הזה. חברים נגנים, תודה רבה לכם ולכל מי שהשתתף. תודה רבה לכם, תודה רבה לדני. דני, תרים את היד, שמלווה אותנו בכל תחום הפרסום והשיווק והמדיה. תודה רבה לדניאל הכנר, ותודה רבה לאופיר שמנגנת ושרה וזאת איתי. לידיעתכם, זאת הבת שלי. אז תנו להם, באמת תודה. ותודה רבה לאמנון שכתב, שערך, לסופרים שדיברו, נערכו, למנהלים המקסימים ולעובדים המיוחדים. יש שני ניצולי שואה שבבקשה מוכנים לבוא להצטלם. בואי. לינה בואי. בבקשה תישארו לשבת, אנחנו תכף נקרא לכם להסעות, אז תשבו, בסדר? עוד כמה דקות.
סיפור אחר לגמרי. סיפור לגמרי אחר. תודה רבה.